חזרנו, הפעם עם יין קינוח, משהו מתוק בשביל פורים. בישראל יש קצת שם רע ליין מתוק, מתקשר ליין פטישים, נכון. אבל זה משהו בליגה אחרת לגמרי. זה יין מסגנון שרי, מגיע מדרום ספרד. באזור הזה מכינים יין החל מ-1100 לפני הספירה. הפיניקים מגיעים לשם, מתחילים לשתול גפנים, הרומאים מעודדים אותם להמשיך לשתות יין, מגיעים המוסלמים פחות מעודדים אותם, אבל אחרי זה הנוצרים כובשים אותם בחזרה, אבל האזור הזה לא נחשב לאזור יין רציני. עד שבעצם העותמנים כובשים את יוון ואת קפריסין, והייצור היין המתוק שהגיע משם נגמר. דיברנו כבר על זה שהמוסלמים לא עשו טוב לעולם היין. ואז בעצם הדוקס בדרום ספרד מגלה, אומר, יש לי פה חור בשוק, פער בשוק, אנשים רוצים יין ואין יין מתוק ואין יין מתוק, החליט להיכנס שם בכל הכוח, הוא מזמין את האנגלים, שהם היו צרכני יין מאוד גדולים, שאיבדו באותה תקופה בדיוק את האזור בורדו, אחד החבלי הארץ שמכינים את היינות הכי טובים בעולם, ואומר להם, יש לנו יין, בואו תקנו מאיתנו, דאג להוריד מיסים, דאג לתת לכל מיני חרויות לסוחרים האנגלים, כמו להסתובב עם נשק ברחוב, והסחר בשרי התחיל לפרוח באנגליה, שייקספיר מזכיר את זה, וזה מוזכר בהרבה דברים. הסחר באמת נסע חזק כאשר האירופאים מתחילים לגלות את כל העולם החדש. למסע ארוך בים צריך יין שיחזיק מעמד, והכמות הסוכר שיש פה והאלכוהול שיש בשרי מצליח להחזיק את היין לכל המסעות הארוכים. והשרי בעצם תופס תנופה אדירה בכל העולם, עד שבעצם הסוכר מגיע ומשתלט לנו על החיים, ואז פחות שותים יין מתוק, אבל זה עדיין יין נפלא. אני אספר, כן, אני אספר לכם קצת על הסנדמן. דבר ראשון, כמו שאמרנו מקודם, מייצרים את היין הזה בעיר בשם חרס, שנמצאת בדרום ספרד, האמת שלא כזה רחוק מגיבלטר. בכל מקרה זה עשוי מזן ענבים שנקרא פדרו חימנס, שהוא במקור זן ענבים לבן בכלל. אתם עוד מעט תראו את הצבע המדהים שיש ליין הזה, זה משהו מאוד מיוחד לדעתי. ובכל מקרה זה עשוי גם בשיטה שנקראת סולרה. סולרה בספרדית משמעו רצפה. בעצם שמים המון חביות על גבי הרצפה ושופכים את היינות מלמעלה למטה. מה שבעצם קורה זה שגם בתוך אותו האזור מתפתחת פטריה מיוחדת שנקראת פלור, שהיא שומרת על היין ככה שהוא לא יתחמצן ולא יכנסו כל מיני בקטריות וחלקים לא רצויים. כל כזה מערום של חביות מפתח פלור מאוד ייחודי, ואז היננים, כאילו היין שיוצא משם מאוד ייחודי, והיננים מאוד קנאים לערמה שלהם, הסטק שלהם. סנדמן נמצא, זאת אומרת, סנדמן עצמו, היקב והמרכז מבקרים, נמצא בכלל בפורטו שבפורטוגל. נברדלס יש להם בכל זאת שלוחה בחרס, ושם הם עושים את השרי שלהם. אנחנו עתידים לבקר שם בפורטו, הולך להיות מגניב. אנחנו עדיין מתווכחים איזה סיור לקחת. וזהו, נראה לי שאנחנו נתחיל. זה בעצם שרי שהתיישן 20 שנה, זה הולך להיות ממש מיוחד. בעצם את הסגנון, השיטה להוסיף אלכוהול בתוך היין, הספרדים גנבו מהפורטוגלים. בתור צבע, דבר ראשון, אני מסובב את זה, ואתם תראו איך שהצבע פשוט נצמד, איך שהיין נצמד לדפנות, ורואים את הצבע הירקרק זהוב הזה, שנשאר הרבה זמן, הוא פשוט יין כל כך סמיך. כשאני מסתכל עליו על נייר, בפנים יש כזה חום, השר הוא די אטום, השר זהוב. וצריך לזכור שבעצם הענב הזה הוא ענב לבן, הוא לא ענב אדום. הוא פשוט נעשה כהה עם הזמן, מרוב ה-20 שנה בחבית, הוא התחמצן, הוא הוסיף את הכהות הזאת. נריח? אפשר להריח אפילו עוד מהמרחק הזה. כן, מהמרחק הזה אפשר כבר להריח את הריח. בכל זאת תדחוף את האף. מריחים קצת אלכוהול, בכל זאת 17% אלכוהול. יש יותר ריח של סוכריות טופי. טופי, תפוחים מאוד מבושלים. ריבת חלב. ריבת חלב. זה, בריח הזה אתה לא יכול להתבלבל, זה יין מתוק. זה יין קינוח לחיים. לחיים. טופי, קרמל. תפוחים, אפילו עוגת תפוחים כן. כזאת. כן, פי תפוחים. כן. אני חושב על פי תפוחים. תשמעו, כן. זה קינוח נפלא, בול לפורים,
הוא מתוק מאוד, סמיך מאוד, כבד על הפה, עם האפטר טייס ארוך מאוד. אני כבר מדבר חצי דקה ואני עדיין תואם את הטעם בתוך הפה שלי. הוא פשוט יין נפלא. זה לא יין פטישים, זה יין בליגה אחרת לגמרי, ברמה אחרת. זה יין לסוף היום, אם עובר לכם יום לא משהו, ואתם חייבים איזושהי כוסית, אז זה זה. ואם בחוץ יש שערה, עוד יותר טוב. שיהיה לכם חג שמח. חג שמח, פורים שמח.